11:06 דקות, לילה טוב לכם כל היום של יום שלישי בשבוע, כ"ו בחשוון, 29 באוקטובר, סיכום לילי של חדשות היום הזה, עדכוני חדשות, ויש לנו לא מעט בשעה הבאה, ומוסיקה שתלווה אותנו בנינוחות יש לקוות עד ליממה הקרובה. ליאת שטייניץ היא מפיקת התוכנית, אהוד סטמלר הוא הטכנאי שמאפשר את השידור הזה, וכאן עם הדיבורים והמילים, אני גיל ליטמן. והפתיח הלילה יהיה קצר במיוחד, והתנצלות מראש על כך שהוא יהיה רגשי משהו. השכל מבין שכנראה אין ברירה, העסקה צריכה להתבצע, ממשלת ישראל הרי התחייבה. הלב נחמץ למראה בני המשפחות השכולות שחוזות בשחרור רוצחי יקיריהן, והבטן מתהפכת למשמע קריאות הניצחון של הפלסטינים, למשמע הסופרלטיבים ששכננו מעתירים על קבוצת הטרוריסטים שמשתחררת הלילה. אוי לו לעם שרואה ברוצחים מתועבים כאלה שופכי דם חפים מפשע, אוי לו לעם שרואה בהם לוחמי חופש וגיבורים לאומיים.